שלום, היום ערב ראש חודש ניסן, ותלמידה שלנו סופה רוצה לעשות מתנה לרבי. אני רוצה מתנה, טלפון, טלפון, כשר, כשר, השם יעזור שיהיה לך רק כשר ויהיה לך מתנה, השם ייתן לך מתנות, השם ייתן לך מתנה טובה, אורך ימים, אריכות ימים, שנים טובות, עד 120 פלוס, שתהיה בריאה וחזקה ושמחה, ויחד עם בעלך וילדים שלך, שיהיה לך הרבה נחת. אמן. גזון פרנסה נחת. אמן, אמן. תודה רבה. אתה רואה איזה טלפון בדיוק כשר וזה, תלמידה טובה. תודה רבה, סופה, רק היא אומרת שאתה צריך לשים שם הגדרות, היא לא יודעת לעשות, שאתה כבר עושה את הלבד, ומאוד שמחה להגיע לשיעורים שלנו, היא פשוט לא יודעת להסביר את זה, וחתיתי פרוסקי, скажите פרוסקי. Я просто хотела подарить, сделать приятное Раву, да, Гройс, чтобы он пользовался дома, или где-то будет в поездке, пользовался кошерным телефоном, когда приходит шаббат. О, туда рва. Туда. Амин, туда. Амин.